היום בעוונות נפטר הרב גאון רבי שלום כהן, ראש ישיבת פורת יוסף, למשך למעלה מ-60 שנה. כל התפילות וכל התעניות וכל הדברים לא עזר. נפטר בפתאום. הוא היה ושמע לו שהחולה לנכן, אולי היה חולה מעט, ברגליים, אבל כנראה הרבה יותר מזה, הוא סבל את הכל בדומיה. הוא היה בעל איש אמת, אחד. איך אני יודע? פעם היה כנס, ראשי ממשלה, כמובן גם שש"ס וכל הפוליטיקאים, והם שמה. ואחרי שגמרו לדבר, אז קראנו את ההמנון הלאומי. תקוותנו, עוד לא עבדה תקוותנו. הרב עובדיה הרב שלום עמד. הרב שלום לא עמד. הרב עובדיה אמר, כולם עומדים. כתוב על איש אבן העומדים. אומרים, לא עומדים אליה. אלה אפס. אלה מפלסות. ולמה אתה עומד? מה אני אומר, אני משבח. אם אומרים, עוד לא עבדיה תקוותנו, אני אומר, אני משבח. שלא עשנו כמשפחות האדמה, שלא שמחנו כהן. אמרו, אני לא אומר כלום. אני יושב. עושים לגרש אותי, עוד יותר טוב. לא אכפת לו. מה שאומרו עליו, לא אכפת. התכונה הזאת, ירש אותה מאבים. אבי הרבי אפרים כהן, זה חסדי ברכה, היה אדם אמיתי. בצד אחד היה מאוד מערס את רבי יוסף חיים. אומרים, פעם אחת היה רבי יוסף חיים, נותן שיעור במדרש בית זלחה, יש מקום כזה בבבל, בית זלחה. היה נותן שיעור. בא אישה אחת לשאול שאלה, אז הוא יצא החוצה לענות לה. השאיר מעלי בית שלו, פנטופלי שלו, אשר אותם שמה, על יד המקום שלו. עד שהוא הלך, והרבי אפרים נשך את הנעליים. הוא הסתכל עליו אחר כך, אמר לו, מה אתה עושה? שומעים נעליים שלנו בשבילי, נעליים האלה, זה כמו תפילין. מה קרה לך? כן, אנחנו מעריכים את רבי יוסף חיים, אני מעריכים מאוד. ובכל זאת, כשהרב עובדיה כתב שהוא בא להוכיח שלא כל הדורות הניחו שני זוגות, כמו שאומר רבי יש חי, הוא יוכח עוד ברורות מהגמרא בערובין, וגם במנחות. הוא קח לידי השני, הוריו זוג אחד, לא ניחו שני זוגות. قاموا على حسيدين של ابن اشحاي قاموا على زي تشوف انا اختبا حرب سرات ابن اشحاي قرار هي بقي 19 ما شو قص 40 سنه حرب سرات ابن اشحاي اخذ تحول قلب ابن اشحاي ولا مش رايوت لا السوق مش معناته رايوت خلص مش معناته صار لستوم تاوز ويو كل كخ سبب من زي عاد شكمعات كتب سبع מ-31 שנה, רב אמר, הנה מה לעשות פה בחיים האלה, הם שוגעים, אפשר לחיות. כתב פעם רבי יהודה הלוי, לו יסלח בעדת משוגעים, רק איש ישים נפשו כמשתגעת. אם תגמר משוגעים, תגמר אותם משוגע כמותם. אומרים, קוקו ריקו, תהיה קוקו ריקו. אומרים, בא, תגיד בא. אומרים, בואו, דגימו, עד שני מהם, מה לעשות? הרב עובדיה יוכל, אמרו לי שיוכל עוד. ברור את החיים. היה שוכב במיטה כמה חודשים, עד שמאחד אמר לו, חבל על הזמן. בוא נראה את תשובות שכתבתי במצרים. אמרה תשובה, זו תשובה יפה מאוד. בוא נסדר אותה, נערוך אותה. מחר, אבל מי עודד אותו? רבי אפרים כהן ורבי עזרא עטיה, זכותם הגן עלינו. רבי אפרים אמר אותה, אתה מתחיל מהאנשים האלה. אלה אנשים לא יכולים להסתכל בשמש. העיניים שלהם טרוטות, הם לא מבינים. אומר להם, הוכחות, הם מבינים אותם. ואתה מסביר בטוב טעם. ולא עוד למה אתה צודק, ככה מביא הרב במקום אחר, אומר, כי מה שאמרו חכמים בירושלמי, דרך חלק, אם שמעת דבר מפי קטן שבישראל, כאילו שמעת אותו מפי גדול שבישראל. אם שמעת מפי גדול, כאילו שמעת מפי נביא. מתון פי נביא, קריש מתון פי הגבורה. אמרו, תאמרו דברים של טעם. אלה מנענו שיש שיחו.
יאמר להם לענות. כך היה רבי אפרים כהן, כך הרבי עזרתיה. הולדו אותו להמשיך ולתת לנו ברכה, עיבול שאין לו סוף. והיה עוד משהו, למרות הכל, ידע לחרב רחוקים. באפרים כהן ידע לחרב רחוקים. היה פעם מישהו שאין לו כל ערב, כל נאה. הוא היה מתפלל כל שבת עם רבי אפרים. והנה, שבת אחד לא בא. נאה, הוא קרא, הוא בלתי טהור כי לא טהור. מחר לא בא, שבת הבא לא בא. פגש אותו רבי אפרים, אמר לו, שמע, מה יש לך? היית מנעים זמירות, נעים זמירות ישראל, למה אתה לא בא? הוא רגיד לך את האמת. יש לי יצרה רעה לעשן. איך אני אוכל לעשן ולבוא לבית הכנסת? איך? איך? אמרו, אתה מגורח לעשן אחרי כנסת שבת? אמרו, לא. אמרו, טוב, תבוא בליל שבת. תבוא לשבת, קיבל אותו, חזן, ועדותיך. אמר, עדותיך ונגין ונגין ונגין, הוא יודע עוד מעט, מסכן. יפול בשחת. אז הוא נגין. אז אנחנו ברור, אשר כוח, איזה מנגינות, איזה יופי. הלך הביתה, אמר, רגע, עכשיו נעשן, בושה וחרפה. עכשיו אמרתי לבן חנה בקודש, עכשיו נעשה נעשה ככה. איך אני אעשה דבר כזה? כבש את עצמו, ולא עשן. אמר, מחר בבוקר רחם שם. מחר בבוקר אמר, אני צריך גם ללכת בית הכנסת. טוב, נעשן אחרי התפילה. אחרי התפילה, ישר עוד, לאכול תעודת שבת. סעודת שבת נרדה, כמו שאומרים בג'לבה, קראת לשבת עונג, עונג, עראקין, פיפה גוויפה, עראק לתות עראק, פיפה לסות טבק, עשתם טבק באב, לאש, גוויפה לישון, נרדה, ועוד מעט שאתה בסעודת שבת, מה החפזון הזה? לאחר בית הכנסת. ככה לאט לאט עד שבטל לגמרי את האשון. אמר, בבחן בזכותך, הטלתי את האשון. אברהם יחל אמר לו, טוב, רשע, אוכל ישראל, אשם בשבת, נבל, בליעל, ויש לו מילה. עם כל הגדולה שלי בקבלה, וידע להתייחס לאנשים ברכות, ברכות, ברכות. אז המנוח היה בנו של אברהם. השאיר אותו בגיל 26. אברהם נפטר בתו שני י"ז. המנוח נפטר ב-91 בתו שפי בית. זאת אומרת, נולד תברי סודי אלף. בתו שני וזיין, היה רבי שלום בגיל 26. השאיר אותו בגיל 26, ונתן לו את האופי הזה. הוא אמר את האמת, אל תפחד. הוויכוח על תמונת הרב כדורי, בן איש חי יוסר. אמר, הלך הלכו בן איש חי. אמר, רק כתב יש מי שאומר, אפשר לסמוך. על הדעה השנייה, בן איש חי בעצמו כתב במקום אחר, שמעקר הדין, אפשר לסמוך עם זה, לא כל הגוף, מותר. כבר עשו, אילו עוד לא עשו, היינו אומרים לא, לא תעשו בולט, תעשו, לא בולט. אבל כבר עשו. ויראה הרוויחו בזה כמה אנשים, שבגלל התמונה הזו, זה יזהים כמו סגולה. אחד אמר לי, חסידי בנז, אולי לא חסידי בנז, חסידים אחרים. יש להם תמונה, לא, יש להם דולר של שוויץ, שקיבלו אותו איש מפי איש עד דור חמישי מהמטבעות של שוויץ. שישבו, שתי בערב בולט. אמרו, זה קדוש, אתה יודע, אבל הוא סוחר, הוא מתעסק בכספים, יוסיפו, ככה השם שלו. הבן שלו לקח אחת מישיבה אחרת, וסבל ממנה הרבה. רואה, חבל שלקחתי, בת שלו, חבל שלקחתי עם כסי רחמים, השעבה רבה. יוסיפו בזה, הביאו לו, שתי בערב, מראה, אז תלחזק אותו, זה בולט, מה זה? מה אתם עושים? וזה קבלה שקיבלנו לפני חמישה דורות מרבי סמי רוג'ין. אבל להם, תמונה של שתי בערב, מחזיקים בה. ואנחנו תמונה של רב כדורי, לא נחזיק בה. אז, אפילו שהבן איש חי לכאורה, דעתו להחמיר, כתב שכדאי להחמיר,
לא אחי, הרב שלום כזה, מראה לך שזה מותר, ידעי מספיק, אתה עשו לנו כאב ראש. איך אמר רבי שלום? יש לנו עוד רבי שלום כהן מחכם ג'רבה. אביו שמורנו ורבינו הגאון רבי חלפון כהן. אביו שמור רבי שלום כהן, נפטר בן 91 גם כן. נפטר בתברש שבבה. 5 שנים לפני שנולד, רבי שלום שלנו. 5 שנים לפני כן. בנו, רבי חלפון כתב, שחי 91 שנה כמנה הוויה דנות. הוויה דנות, שם הוויה 26, שם הדנות 65, ביחד 91. היום 91 זה מעט, רב עבדה 94, ויש כאלה חיו 106, הרב כדורי. אבל פעם, לפני 60 שנה, 70 שנה, ושזכר לחיו 91, זה מטלה מן השמיים. בנו כותב עליו שחי 91 שנה כמניין הוויה דנות. וחכם הזה היה בעל ניסים מיוחד ממנו. היה מחיי מתים במאמרו. מה זה מחיי מתים? פעם בגיל, בשנת טקס, תרפג, היה בן 88, עשה לעלות לארץ. עשה לעלות לארץ, הוא היה רב בעיר זרזיס. היו כולם עניים רודים. אמר להם, תתנו מעשר ותעשרו. שם בקולו, כל מי שנתן מעשר, תעשרו. לפני שהוא עלה לארץ, אמר להם, עוד 20 שנה יבוא הגרמנים לכאן, לתוניסיה. בעיר שלנו לא ייכנסו. למה? לפני שכאן אתם מפרישים מעשר. וכך היה. וכשהגיע הגרמנים בתשעים ג' אז כל העיירות הקטנות וכולם התכנסו לג'רבה. חוץ מהעיר הזו זרזיס שנשארה שמה. למה אתם לא באים? בג'רבה יש רבי יהודים. יש לנו הבטחה מרבי שלום שלא יקרה לנו שום דבר. וכך היה. מספר ישחק מזוז מרחובות שלא קרה כלום בזרזיס חוץ וכמה זכוכיות של בית הכנסת שהצבנו קצת. חליפו אותם, גמרנו. לא אפשר זכר מזה. אז כשהיה החכם הזה בשנת תרפג, הוא נפטר בתרפו. הוא נולד בתקסה, נפטר בתרפו. אנחנו מבטאים את האותיות ככה, יותר קל לנו. חומד תו, רייץ' פי ו', פרוטו בשן, תרפו, תקסות. אז הוא נולד בתקסה בה, ונפטר בתרפו ב-91. 3 או 4 שנים לפני כן, בסביבו תרפג, עשו לו כבוד גדול שרוצה לעלות לארץ. הביאו מכונית. והילדים לא ראו מכונית בחיים שלהם. בזרזיס, לפני 100 שנה, לא יודע מה זה מכונית. אז אין דחן, עשה לצעיר במכונית, ונכנס עד המכונית ונדרס. אז הוא ראה מבעת החלום, יש רעש גדול, אמר לו, אסור להגיד כלום. מה קרה? מה קרה? לא, לא, לא שם, לא רב, אתה יכול לנסוע, סע לשלום. אמרו לו, תגידו לי מה היה. אמרו, ידח נדרס, מה נעשה לו? תביא אותו. הביא את הילד, דרך אותו, כל הלב. אמר להם, לא, לא, יש לו שוני שמה. חוט, הוא חי. הוא חי. וחי 91 שנה כמו שהרב חי. אחר כך הוא עלה לארץ, זה שחי פעמיים. קראו לו בו עמרין, שחי פעמיים. אמרו לו ככה, והוא עלה לארץ אחרי שהרב עלה אחרי כמה שנים. הלך לחפש את הקבר של רב שלו. מסע אותו, קבר פשוט, כאילו ידעו את הערך שלו. אז הוא הלך למישהו שעושה מסבות, ותעשה לי מסבה יפה, תכתוב עליה הרב, הגאון, הצדיק, רבי שלום הכהן. תגיד לי כמה עונה. אמר לו, נגיד למשל 1,000 שקל, אמר לו, קח 100 על החשבון. עד איפה לך בעוד שבוע, אשתים לך. כשבא אחרי שבוע, אמרו, אני לא, לא קרה לך כלום, אני מחזיר לך את המאה. אמרו, למה אתה מחזיר? אמרו, הרב בא אליי בחלום ואמר לי, זה כמו הבן שלי, אתה קח עליו כסף. ואם הוא הבן, אז גם כן, לוחם על הכסף. לא, אתה קח עליו כסף. ואני מברך אותך, שיהיה לך כל טוב. קח את הכסף שלך, הלך ועשה את המסיבה הזאת. וזה שמעתי מפיו, היה ביפו,
זה אביו של השוטר של יפו, שיש לו גם נכד בשם דוד כהן, ואבא שלהם נקרא רחמים שוואי, ככה אני כתבתי את השם שלו. אבל לא, לא סבו מסד אבי, מסד אמו. אחר כך, כשהיה הבחור הזה, היה בלי כסף, היה עני, אתה הולך לחברו של בית שלום, אתה ברכת אותי, אתה עזרת לי, נתת לי חיים 80 שנה, עד מתי? אני עכשיו אין לי כסף. הוא אומר לו, לך, לך, הוא הולך בדרך, עושה איזה ערבי, נתן לו בוכתה, כמו שאומרים, ברכה, כסף זיקה. אמרו, מה זה? אמרו, זה בקדום, כי אני רוצה להביא לי אותו, בינתיים תוכל להשתמש בו. השתמש בו, השתמש בו, השתמש בו כל הזמן, והפעם נגמר הכסף. כשהוא לא מרגיש טוב, הוא מלך אליו, הולך לחבר ומתפלל, חוזר הביתה מרגיש טוב. 91 שנה מת כמו שנפטר בשלום כהן. הוא נפטר בשלום כהן גם כן 91 שנה. ואין לך דבר שאינו רמוז בתורה. התורה אומרת, ונתתי שלום בארץ, ובשלום נכנס לארץ. ושכבתם, ואין באחרית, ושכבתם ראשי תיבות, שלום כהן בן תופחה מלכה. זה השם שלו בדיוק, ואין באחרית. אתי החרדים, שמדורך עשינו טוב בזכותו. אם תשכב ותפחד, ושכבת בארבע שנתיך, ושכבת ראשי תיבות, ורבי שלום כהן בן תופחה, בארבע שנתיך, ערב לו שנתו שמה, עד שהגיע הזמן של תחיית המתים, ויקום כל מתי עמו ישראל, יתפלל עלינו, הכול ישראל אחינו, וחסד ורחמים, התפילה שהוא כתב, שאומרים אותה ביום שבת, לפני מסעתי בתורה, זה הוא אחבר אותה. יש בה דברים שרק הוא מסוגל לומר אותה. אל תתן מלכות הרשע והזדוני שישתלטו עלינו. אין לנו לשמור את התורה, שתהיה לנו המשיח, אין לנו בית המקדש מהרה בימינו. זכותו תגיד עלינו מה כל ישראל אחינו, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.